שלום לכם, אני ענת רון, מנחת סדנאות, מרצה, אשת שיווק ואסטרטגיה. אני מתמחה בניהול וברוחניות, ובמיוחד בשילוב בין העולמות. אני ממש שמחה להציג בתחילת השרשרת החדשה בנושא אזור הגאונות, המקור ליצירת החיים שאוהבים, את המומחה בתחום, את דוקטור יורם גלי. יורם הוא יועץ בכיר לפיתוח ארגוני, בעל ניסיון רציני של למעלה מ-40 שנה, כמרצה, כיועץ, מדריך, מאמן, כותב וחוקר. אני רוצה גם להוסיף הוגה דעות. בעיסוקו יורם בונה יכולות צוותיות ואישיות, מלווה מנהלים, מלווה אנשי מקצוע וצוותים, גם בארץ, גם בעולם, אבל בייעוד שלו הוא למעשה מחבר, מפתח ויוצר. לצד שני תחומי המומחיות האלה, התנהגות צוותית וטיפול ממוקד פתרון, יורם מוביל את הפיתוח ואת ההדרכה של אזור הגאונות החדש, וזה מה שמוביל אותנו למפגש הבוקר. יורם נהנה להזמנה לפתוח את השרשרת בנושא אזור הגאונות, שזה בעצם הפוקוס של ההרצאות והסדנאות שהוא מקיים בארץ ובחול. אז לאחר כל ההקדמה המפוארת הזאת, שלום, בוקר טוב יורם, ותודה שאתה כאן היום. בוקר מצוין, אני שמח להיות, וכמובן אני שמח לתת במה למושג הזה שאני מאוד אוהב. אז זה כיף להיות איתך. אתה בעצם יצרת את המודל שנקרא אזור הגאונות החדש, ואתה קצת תספר לנו מה זה בכלל אזור גאונות, ואחר כך תסביר לנו גם מהו החידוש. אז על החידוש יהיה בהמשך. אני אתחיל ואומר בצורה הקצרה ביותר שאזור הגאונות זה אותו מרחב של תמהיל של יכולות ייחודיות ומבריקות שיש לאדם, שכשהוא מפעיל אותם בזמן שהוא עושה את מה שהוא הכי אוהב לעשות ונותן ערך לזולת, הוא נמצא באזור הגאונות. בקצרה זה אומר 3 מעגלים: מה אני הכי ייחודי ומבריק, מה אני מאוד אוהב לעשות, ומה יש בזה גם ערך לזולת. כשאני נמצא בשלישייה הזאת, במרחב הזה, אני באזור הגאונות. להגיד על זה כמה מילים. אז בבקשה. התפיסה שבנויה על הרעיון שיש לכל אחד מאיתנו 4 אזורים. אזור אי היכולת, שזה אותו אזור שאנחנו לא יכולים לעשות, לא יכולים, לא יודעים, לא מדברים סינית, לא מבינים בהנדסה, לא מבינים במכשור, כל אחד אבל בתחום זה משהו שלו. שיכול להשתנות בעצם? זאת אומרת, אנחנו יכולים לקחת את הסקיל הזה ולהפוך אותו לאזור שאנחנו כן יכולים? במקרה הזה כן. למשל, החתן שלי יום אחד גילה שיש לו פאנצ'ר, ואז אמרתי לו אין בעיה, אני אלך ואתקן לך, כי הוא לא ידע. ואז הוא ביקש ממני: לא, תן לי לעשות את זה, תעמוד לידי ותחנוך אותי, תדריך אותי בקטע הזה. אוקיי. וראיתי גם שאני נותן כל מיני טיפים, כמו לשחרר את הברגים טיפה לפני ששמים את הג'ק וכן הלאה. אז זה היה אז אזור אחד, מעגל אחד. אז אני אומר, במקרה הזה, באותו רגע, העברתי אותו מאזור אי היכולת לאזור היכולת. זה עוד לא אומר שהוא אוקיי. מתעסק בזה. אזור היכולת זה אותו אזור שבו אה, אנחנו, כל אחד מאיתנו, יכול לעשות. יכול להיות שאנחנו לא אוהבים, או זה לא מדליק אותנו לעשות, אבל זה חלק משגרת היום, ואנחנו בהחלט עושים את זה. ומעל אוקיי. זה יש את אזור המצוינות, אותו אזור שאנחנו מאוד טובים, מקבלים על זה שכר, מעריכים אותנו וכן הלאה, ולכאורה זה יכול היה להיות הפסגה. ואז אני אזכיר אותו אחר כך, גיי הנדריקס טבע את המושג אזור הגאונות, שזה אותו אזור שהוא מעל ומעבר לאזור המצוינות, ששם כאמור אנחנו הכי טובים, אנחנו בזרימה מאוד נהנים לעשות את זה, וכמובן יש גם איזה תוספת ערך או השראה או השפעה על אחרים. אנחנו עוד מעט נגיע גם לגיי הנדריקס, כמו שאמרת, אבל אני אשמח לשמוע מה בעצם הביא אותך עם העיסוק המאוד רחב ומפואר שלך, שלל עיסוקים, להתעסק דווקא באזור הגאונות. אני, יש כמה דברים שככה הקפיצו אותי. אני מאוד אוהב מילים. היום אני כבר יודע להגיד שזה חלק זה אני יודעת עליך. מאזור הגאונות שלי, אבל מאוד אוהב מילים, והייתי מאוד קשוב למושגים שכנים, כמו טאלנט, ייעוד, אקס פקטור, הלמה של סיימון סינק ועוד. יותר משפחה. וכן, אבל אני מאוד
לא רק חקרתי, אלא הצלחתי להמשיג מה ההבדל בין כל אחד ומהי הזיקה בין המושגים. מה מהמם. שהדליק אותי באזור הגאונות זה שזה אזור, ולכן זה לא דבר אחד, זה אזור של כמה יכולות, לא, מכלול. כן, תמהיל שלם, לכן גם אני יכול להגיד שלכל אחד יש את אזור הגאונות שלו, ובמובן הזה כל אחד מובחן אחד מהשני בעניין. אתה דיברת לפני דקה על גיי הנדריקס, אבי הספר The Big Leap, או בעברית הקפיצה הגדולה. הסברת לנו קצת מה זה אזור הגאונות, אז עכשיו בוא תסביר מהו החידוש שאתה בעצם טבעת. והאם בכלל גיי הנדריקס מודע לחידוש הזה? הוא לא, אם הוא עוקב כן, אבל יצא לי, לא היה לי פשוט להגיע אליו ולהגיד לו שאני ממשיך לפתח את זה.